המהות של המקום זה משהו שאין בו צורה של מקום. תראה, המקום הוא המהות של הכל? לא, כי יש גם זמן. הזמן הוא המהות של הכל? לא, כי יש גם מקום. זאת אומרת שהמקום בזמן יש משהו אחר שצורה אחת שלו זה מקום, צורה אחת שלו זה זמן. בסדר, זה אוקיי, זה... אם אתה אומר שיש משהו שצורה שלו זה מקום, פירושו שהוא בשום מקום. אם יש משהו שאתה אומר צורה שלו זה זמן, פירושו שהוא בשום זמן, פירושו כלום. פירושו שאני לא יודע. אז לא יודע, אוקיי, אז נקרא לו לא יודע. לא יודע, קרא לו לא כלום, זה אותו דבר. כל מה שאני בא לומר לך זה משהו פשוט. בהיגיון שלך, את צודקת שלא יכול להיות שמכלום יהיה משהו. ותכף הוא ינסה להסביר שזה כן יכול להיות, אם הוא יצליח, נמחל לו כפיים. אבל לומר שזה לא מרגש אותה נמחל לו כפיים או לא, אז לא נמחל לו כפיים. אנחנו נמחל לו כפיים כדי שהוא יתאכזב מזה שהוא לא מצליח להתרגש בזה שאנחנו מוחאים לו כפיים. אבל אם הוא לא מצליח להתרגש בזה שאנחנו מוחאים לו כפיים, הוא גם לא מצליח להתאכזב. טוב, בכל מקרה אני אומר כזה דבר. השאלה שלך היא נובעת מההבנה, מחוסר הבנה. היא אומרת, אם זה כלום, איך אני פתאום אעשה משהו? אבל עובדה שגם כרגע כל מה שאת עושה זה דמה מכלום. מה את מבינה? שכמו מכלום נהיה כיסא, אז ככה גם... מכלום, ואם לא תעשי, אז לא תעשי, מה אכפת לך? את כלום. מבינה מה אני אומר? ואז, ורק אז, תביא... רגע, סליחה, נגיד כל האנשים הרוחנים שאתה טוען שהם נתגעו שם באחדות השקרית. הם לא הגיעו לסוף שנה. נו, מה רציתי לשאול? אז זה לא היה תלוי בהם. מה? אז זה היה תלוי בהם? מהיבט מסוים, שום דבר לא תלוי באף אחד. זה לא שום דבר, לאף אחד אין בחירה, זה לא שום דבר, לא תלוי באף אחד, אני לא מתווכח. אבל מבית אחר זה תלוי. מבית אחד זה לא תלוי, מבית אחר זה כן תלוי. מבית אחר זה לא משנה בכלל. אם את אומרת שזה לא תלוי, ואת מבינה את זה, זה לא שיש עוד אפשרות. שאת מבינה שזה גם יכול להיות כן תלוי. אחרי זה, על המקום שזה כן תלוי. איך זה קשור? אוקיי, אתה אומר שרוב האנשים עובדתית, אנשים מוכנים, אנשים יותר נחמדים, אנשים יותר רגועים, אנשים יותר... כן, אנשים יותר זה. שקרנים גדולים מאוד. אין אנשים מוכנים שיוצאים למלחמה. את נגיד לא תפגישי נגיד אנשים מוכנים שיוצאים למלחמה. עכשיו הגעתי להערה שאני צריך להרוג את כולם. לא נכון, באופן כתוב שכן עושים למלחמה, זה לא חשוב. מלחמת הישרדות או משהו כזה. פעם בדבר הכי מוכנים, סתם לא חושב. הם רוצים מסדנה לסדנה, והם... לא, אנחנו מדברים על העיקרון, יותר חשיבה. עכשיו, הם אומרים שהם הגיעו לשלווה ולאושר, והם לא נלחמים יותר באף אחד. אבל הם כל בוקר נלחמים ברעב. מבינה? כל בוקר הם קמים, בוקר נלחמים ברעב. הם נשארים נלחמים בשנה, הם כל מה נלחמים, והם אומרים שלא נלחמים. במציאות, אתה חמים ב... לחמים, אתה מוזיז את היד, מין אתה נלחם? מה אתה מוזיז? אז זה השאלה, שהם נמצאים ב... הם הגיעו לאחדות שהם אינם, נכון? הם מנסים לברוח מעצמם, והם לא מצליחים לעשות את זה עד הסוף. אם הם מצליחו לעשות את זה עד הסוף, הם גם מצליחו ליצור דברים, לעשות דברים, לשנות דברים, להתאכזב לדברים, לריב על דברים, לקלל על דברים, לתעצמם דברים. מה את לא מבינה? לא, דברי. זה בדיוק העניין. אני מסביר לך משהו פשוט. שהוא רוחני. יש בן אדם שהוא רוחני, יש בן אדם שהוא בשמי, ויש שום דבר. וזה... יש אנשים, אני אתן לך דוגמה. נגיד, יש אנשים רוחניים, סתם שאני שרואה את הווידאו של הבן אדם, אני יודע שהוא לא מבין. אחד אדם שלא מבין, כי אני רואה שהוא מדבר על זה בצורה שונה ממה שהוא מדבר על משחק כדורגל, את מבינה? כשהוא מדבר על רוחניות, הוא פתאום נכנס למוד אחר, למצב אחר, לתחושה אחרת. זה החלום. ואם הוא עכשיו יוכל לרוחת צהריים, הוא יוכל בצורה אחרת. אז הוא לא רוחני. הוא לא רוחני אמיתי. מבינה מה אני מתכוון? בן אדם רוחני אמיתי, אם הוא מספר לך על משחק כדורגל, או שהוא קורא עיתון, שהוא מדבר איתך על אלוהים, זה אותו דבר. אין הבדל, זה אותו דבר. יש איזה מורה יוגה שהביקורת שלי ידעת כל הזמן. הוא מתחיל בתור בצורה מיוחדת, תשבו, תשכבו,
בדיבור להיות שונה, דיבור יום. שזה בסדר. שאני אומר אנשים עם נשכר, אני כאילו אני מדבר פה באמת כמו שזה... טוב, כי אתה בעיה בחסכים קשות. כן. זה משהו, הוא אין אישי. יש אנשים שמתסבירים מה עוד איך רגשות האלה שכאילו נעשה... כן, לא משנה, שני צדדים למטבע. אתה גם, אתה לא אומר להם תשבו, תירגעו, אבל אתה אומר להם תשבו, תירגעו. אז זה גם כן, אתה מנסה להגיע אותם בצורה יותר... אני אומר לך גם לרגע, אני אומר לך משהו אחר. אי אפשר להגיד עם אדם לרגע. אתה עושה פעולות שיגרמו לו להירגע. בסדר, נכון. יגרמו לו להירגע. אם אומרים למישהו להירגע, הוא מקבל עוד יותר, הוא רוצה להשתגע. בוא נסיים איתך, בוא נסיים איתך. רגע, רגע, בוא נסיים דבר דבר. מה את אומרת? אוקיי, אז מה לא הבנת? מה לא הבנת? לא, אני מבינה שכמו שמכלום נהיה כיסא, ואני לא מבינה איך זה. אולי בסך, אבל זה ככה מהכלום. הבן אדם פתאום... האנשים תמיד שואלים את אחת השאלות הכי בסיסיות. הוא אומר, אם אני אחשוב שהכל אחד, לפי מה אני אחליט? מכירה את השאלה המפורסמת הזאת? כן, החליט נהיה. אז אתה אומר, ולפי מה אתה מחליט היום? הוא אומר, לפי מה שאני מבין, אתה אומר, אז תחליט, לפי מה שתבין. הוא אומר, רגע, אבל אם אני אחשוב שהכל אחד, איך אני אבין? הוא אומר, ואיך אתה מבין היום? בוא נבדוק מה אתה מבין. הוא גם בסוף מגיע לזה שהכל אחד, ואני לא יודע איך אני מבין. אז הנה, בסוף זה אתה מבין, בלי לדעת איך אתה מבין. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני אסיים במשפט. רק כשבן אדם הופך להיות כלום, ומכלום הוא מתחיל לעשות דברים, רק אז הוא מבין איך יכול להיות שיש פה כיסא. כאילו כשאתה בשרחה חווה שזה אפשרי, אז אתה כבר לא שואל איך יש פה כיסא מכלום. כי אתה בעצמך חי ככה. כאילו אם זה נראה לך לא הגיוני שמכלום יהיה משהו, כי לא חווית את זה ברמה האישית שלך, אתה אומר, לא יכול להיות, לא מסתדר לי איך מכלום נהיה משהו, לא מבין. אבל אם אתה אומר, מה זאת אומרת? אני עצמי פועל מכלום. ואתה באמת חווה את זה, אז זה נראה לך הגיוני. אז אם זה נראה לך הגיוני, אז אתה לא שולח מכלום נהיה משהו, אם מכלום נהיה משהו, למה לא? הנה הגיוני. טוב, הנושא הזה, אתה בוא, אתה רצית להגיד על הכלום, ואיך מכלום נהיה משהו. רק מה אמרנו, קודם תגדיר כלום, תגדיר משהו, ואחר כך תגדיר כלום נהיה משהו. אני חושב שאני עושה תוכנה של מחשב, שבה אני בעצם עושה סימולציה של איזה מערכת, תת מערכת, תת יקום, אם תרצה. בוא נתקדם. אוקיי. בוא נתקדם שנייה, בוא נתקדם. יש, בוא נתקדם. יש כלום יחסי ויש כלום מוחלט. יש משהו יחסי ויש משהו מוחלט. אני מסכים איתך שמכלום יחסי, ביחס אליו זה כלום, ומכלום יחסי יכול להיות משהו. אני מסכים איתך, אני מבקר. אם כלום יחסי, אז זה יש. אני יכול לכתוב תוכנה שבדמה כיסא, שכרגע אחד פתאום הכיסא לא קיים, כלום פתאום... אני מסכים איתך, אבל זה לא בא מכלום מוחלט. זה כלום ביחס למשהו. נכון, באחד זה חיץ, יש שם איזשהו חיץ, בין התוכנה לבין... לא, אני מסכים, אבל התוכנה היא גם כן משהו. דוגמה, נגיד נעשה הולוגרמה, הנה, כלום, הנה משהו. אבל זה לא כלום מוחלט, היה פה כבר קודם מקום וזמן כלשהם, ועליהם מולבש צבע מסוים. דרך אגב, בתוכנת מחשב, המקום והזמן הם גם כווירטואלים, לא באמת. יכול להיות שאני אעשה שם תוכנה שאני אדם בן אדם, תקשיב, שהוא יחווה זמן במקום וירטואלי. אני יכול ליצור פיל במקום וזמן וירטואלי בחדר, אתה יודע איך אני עושה פה? מדמיין שיש פה פיל ויש פה פיל. מצוין. במקום ובזמן שיצרתי פה, אני יכול לדעת שאני עושה פיל. אתה יודע שאתה מחשב שלך כאינטרפטר. נכון. ועשית את זה. אבל זה לא כלום מוחלט. זה לא שיצר אותו בתוך כלום מוחלט. אבל נניח שמישהו עושה את זה לך. אתה שמדמה את הפיל פה, יש מישהו אחר שמדמה אותך, מדמה פיל. אנחנו דיברנו גם על זה פעם. הוא לא בתוך כלום מוחלט. גם הוא בתוך מקום וזמן. אבל אם זה עד אינסוף. אז זה עד אינסוף מקום וזמן. מה זה? מקום וזמן. זה עד אינסוף מקום וזמן. לא, אין מקום וזמן. אין את המקום וזמן שלך, יש מקום וזמן אחרים. אין בכלל מקום וזמן שלך, אבל יש מקום וזמן אחרים. תגדיר מקום, תגדיר זמן, ואתה תראה שיש מקום וזמן אחרים. בגלל שזה אינסופי, אז...